מנהיגות במאה ה-21 נמדדת ביכולת להסתכל אל העתיד. לדעת שהמאפיין המרכזי שלו הוא אי הוודאות ובכל זאת להעז ולקחת סיכונים. מוניר, מנהל בית הספר אל-רזי, הוא אדם של חזון ועתיד. בפגישתנו הראשונה הוא אמר לי שהיעד שלו הוא שכל תלמיד שנכנס בשער בית הספר ירכוש את הכלים הנחוצים להצלחה בעולם של מציאות משתנה, כך שיגיע לאוניברסיטה, ירכוש השכלה וישתלב בכלכלת הידע של המהפכה הדיגיטלית הגלובלית. לשם כך, אמר לי מוניר, אני צריך להכניס טכנולוגיה לבית הספר, להכשיר את המורים ולהתאים את השיעורים למציאות החדשה ולפתח כישורים חדשים אצל התלמידים. ואני רוצה את שיתוף הפעולה שלכם, של מט"ח. נענינו לאתגר. מוניר צייד את בית הספר בתשתיות הטכנולוגיות הדרושות, בית הספר עבר ללמד בספרים דיגיטליים ותוכן דיגיטלי. הצוותים המקצועיים של מט"ח ליוו את המורים וסייעו להם להטמיע פדגוגיה חדשנית על ידי שבירת המסגרות המסורתיות של הוראה פרונטלית ובניית מבנים חדשים של שיעורים המבוססים על למידה שיתופית ואינטראקטיבית. בשנה הראשונה המאמץ הגדול היה לשלב את הטכנולוגיה בשיעורים, בשיעורי הבית ובתקשורת עם התלמידים. בשנה השנייה, כשהמורים כבר היו מיומנים בשילוב הטכנולוגיה, התרחשה הקפיצה הפדגוגית המשמעותית. מרבית השיעורים החלו להתבסס על למידה פעילה, ביחידים, בזוגות ובקבוצות, כאשר המורים מנחים ומלווים את התלמידים, נותנים מענה לשונות ולהטרוגניות בכיתה, ובעיקר באמצעות שימוש בתוכן אינטראקטיבי, גם בספרים הדיגיטליים, גם במאגרי התוכן, כנקודת מוצא לתהליך חקר ולמידה שיתופית. תהליך הליווי של המדריכים המקצועיים של מט"ח מבוסס על בנייה של מערכי שיעור המשלבים את היתרונות של הסביבה הטכנולוגית ללמידה המתחילה בכיתה, ממשיכה בבית, כולל מפגשים אונליין של המורים והתלמידים ברשת, במטרה לשמור על רצף הלמידה. בהמשך מבצעים המורים בהנחיית המדריכים של מט"ח תהליכים רפלקסיביים, משפרים את סביבת הלמידה ומשתפים זה את זה בהצלחות, בבעיות וגם בכישלונות. מוניר במנהיגותו השכיל להעצים את המורים ולגבש אחריותיות משותפת לכל הצוות לאיכות תהליכי הלמידה ולהטמעתם. אנחנו במט"ח גאים להיות שותפים לתהליך פורה ומשמעותי זה של שילוב טכנולוגיה ופדגוגיה.